פרשת השבוע שנקרא בעזרת השם בשבת זו, פרשת כי תבוא, היא הפרשה השלישית שקוראים במהלך חודש אלול. פרשת השבוע שנקרא בעזרת השם בשבת זו, פרשת כי תבוא, היא הפרשה השלישית שקוראים במהלך חודש אלול. בפרשה הזו ישנם שלוש מצוות עשה ושלוש מצוות לא תעשה. כידוע לכולם, כבר הסברנו שכל אחת ואחת מהפרשות שקוראים במהלך חודש אלול יש בה מסר לעבודת החודש הזה, יש בה מסר להכנה לקראת ראש השנה, ואנחנו בעזר השם בסייעתא דשמיא ננסה לעמוד על הקשר שבין הפרשה לבין ראש השנה הבא עלינו לטובה. המצווה הראשונה מתוך ששת המצוות שישנם בפרשה היא המצווה שנקראת בספר החינוך בשם מצוות מקרא ביקורים. זה המצווה שמספרה תר"ו 606, כותב החינוך: שנצטווינו בהביאנו הביקורים למקדש לקרות עליהם כתובים אלו הנזכרים בפרשה זו, והם: מערמי עובד אבי עד הנה הבאתי את ראשית פרי האדמה אשר נתת לי השם, ועל זה נאמר וענית ואמרת לפני השם אלוקיך וגומר. וזאת המצווה יקראו זיכרונם לברכה מקרא ביקורים. כותב החינוך שהמצווה הזאת נקראת בלשון חז"ל בשם מיקרו ביקורים. בשנים עברו דיברנו כבר על מצוות הביקורים, לא יכול להגיד לכם באיזה שנים, אבל 5-6 שנים אחורנית אני זוכר שדיברנו על מצוות הביקורים בהרחבה גדולה. אני לא רוצה היום לחזור על מצוות הביקורים, אבל ממש פרט אחד קטן כדי להביא אותנו לנושא הבא שבו אנחנו רוצים להרחיב, נקדים הקדמה קצרה. ידוע לכולם מה שכתוב במדרש על הפסוק: בראשית ברא אלוקים את השמיים ואת הארץ. אומרים חז"ל במדרש, רש"י מביא חלק מהפסוק: בראשית בשביל ישראל שנקראו ראשית ובשביל התורה שנקראה ראשית. זה רש"י. במדרש יש לכך תוספת, אומרים חז"ל במדרש: בשביל ביקורים שנקראו ראשית, שנאמר: ראשית ביקורי אדמתך, ובשביל בשביל חלה שנקראה ראשית, שנאמר: ראשית הריסותיכם, ובשביל מעשרות שנקראו ראשית, שנאמר: ראשית זה גנך. היה כדאי לברוא את העולם בשביל ביקורים, בשביל חלה ובשביל מעשרות. כל אחד שואל את עצמו מה יש במצווה הזאת שעבורה היה כדאי לברוא את העולם בראשית. היה כדאי לברוא את העולם בשביל התורה שנקראה ראשית, מובן, בשביל ישראל שנקראו ראשית, מובן, אבל בשביל ביקורים? בן אדם רואה שהעץ רימונים שלו הוציא פרי והוא קושר עליו גמי ומעלה אותו לירושלים, בשביל זה היה כדאי לברוא את העולם? ודאי שהדבר הזה מחייב ביאור. רבנו משה אלשיך בספרו תורת משה יש לו מאמר נפלא על מצוות הביקורים, מומלץ לכל מי שיש בבית אלשיך הקדוש שיפתח אותו. יש כאן כמעט 6 עמודים לבאר את מצוות הביקורים, דברים נפלאים ונשגבים, כל מילה פנינה. אנחנו רוצים רק להקריא משם 3 פסקאות שנצטרך להם בהמשך. הנה בעיני כל רואי את כל החרדה היא אשר חרד הוא יתברך על מצוות הביקורים הזאת, שיחרד איש מביתו ומעירו וילך רגלי באשכול ענבים אחד, ומן התאנים ומן הרימונים מעט מזער לא כביר. אומר אלשיך הקדוש, אדם יש לו בחצר 2 עצי רימונים, וברוך השם הוציאו פירות, הוא קושר עליהם גמי ומעלה אותם לירושלים. יש לו בחצר 2 עצי תאנים, הוא קושר על התאנה גמי, ברגע שהיא יצאה, הבשילה התאנה הראשונה, הוא רואה אותה, קושר עליו גמי, כמו שהמשנה אומרת, ואומר: זה יהיה ביקורים. ברוך השם, הבשילו, עולה לירושלים. וישים בתנא, כמו שמצווה אותה התורה, ועל כתף ישאנו, עם דל עם השיר,
ואפילו אגריפס המלך, גם הוא צריך לקחת תנא, וגם הוא צריך לקחת את התנא לירושלים. הוא ולא אחר, הוא ולא שליח. והתקבצו יחד כל בני עיר ועיר בחליל מכה. הרי חז"ל אומרים שבשעה שיוצאים להביא ביקורים, יוצאים בכנופיה, יוצאים בחבורה, כל אנשי מעמד מתכנסים לעירו של מעמד, כמו שאומרת המשנה בביקורים, ויוצאים, אסור להם ללכת יותר משני ידות, כמו שאומרת המשנה בביקורים. וכל הדרך תזמורת מלווה אותם, חליל מכה לפניהם, מעין מה שאנחנו מכירים הכנסת ספר תורה. יש חופה, הולכים, תזמורת מכה לפניהם. אסור להם לישון בתוך בתים מפני חשש טומאה. הם יושנים בתוך הרחבה, ברחובות, הם יושנים ברחובה של עיר. אנחנו מכירים את זה היום, שדרות רוטשילד, מכירים את המקומות שאנשים יושנים ברחובה של עיר. יש, היו יושנים ברחובה של עיר כדי שלא לעיר, אוהלים, לא, יושנים ברחובה של עיר. האוהלים זה רק בשביל ההפגנה, לישון הם יושנים בבית, אל תדאג. טוב, בכל אופן, יושנים ברחובה של עיר כדי שלא יקבל טומאה, ובכל עיר ועיר שהם באים, יוצאים לקראתם זקניה ושופטיה, לפי כבוד הנכנסים, בהלל והודות להשם. וכל משפטם עד שערי ירושלים, בדרך הולך לפניהם שור, וקרנותיו מצופות זהב, את הקרניים שלו מעטרים בעצי זית, ובהגיע לשערי ירושלים ירימו קול, כולם שרים ביחד, שמחתי באומרים לי בית השם נלך, עומדות היו רגלינו בשערייך ירושלים, ככל הכתוב במשנה בביקורים בפרק ג'. שואל רבינו, שואל האלשיך הקדוש, ומה כל החרדה הזו על פחות משווה חצי דינר? אומרים לבן אדם, אתה עולה לירושלים, אתה לוקח איתך שני רימונים ושתי תנים, המיעוט של הבאת הביקורים זה לבן אדם שיש לו שני עצים בחצר, זה המינימום. הולך בן אדם, יש לו שני רימונים, זה מה שיש לו בחצר, אין לו יותר. וברוך השם גם יש לו בחצר לא רק רימונים, יש לו גם עץ של תאנים, ברוך השם. הוא גם שיחך את החנייה שלו בעצי גפן, שיוכל לשבת אחרי צהריים בצל של עצי גפן. נו, ברוך השם, האשכול הנביאים הראשון, הוא קושר עליו גמי, שני עצי רימונים, קושר עליהם גומי, ובא איתם לירושלים, שם את זה בתנא, מביא את זה אל הכהן. רבותיי, אתם יודעים כמה זמן לוקח להגיע מצפת עד ירושלים בעידן החמורים? כמה זמן? שבועיים. ואם הוא הולך מהר, אסור להם ללכת יותר משתי ידות ביום, כך כתוב במשנה. חזור, הוא יכול לרוץ מהר, לקחת סוסים, לרתום אותם לכרכרה ולנסוע מהר. בהלוך יש בדיוק כמה הוא יכול ללכת ביום. הוא לא יכול ללכת לבד, למרות שזה לא לעיכובה, אלא העניין של ברוב עם הדרת מלך נאמר כאן, כל אנשי מעמד מתכנסים לעירו של מעמד, ברוב עם הדרת מלך כולם עולים לירושלים, שבועיים, שלושה שבועות של מהלך, כל הדרך שרים, המחיה. שואל האלשיך הקדוש, כמה עולה השתי תאנים האלה? כמה עולים השתי רימונים האלה? רימון כשתי תאנים, יש לו עצי תאנים, הוא לוקח את שני עצי התאנים שבשלו ראשונות, לוקח אותם לירושלים. אני לא יודע כמה עולה קילו תאנים, כי אני לא יודע אם מותר לאכול את זה בכלל. בסך הכל זה תולעים, כל התאנים האלה. אבל בכל אופן, תאנים זה הדבר הראשון, שאם אתה רוצה לשלוח משלוחי מנות, בראש חודש שבט אתה נותן לו כתובת, הוא הולך עד חודש אדר, הוא מגיע למשלוח. הם הולכים לבד, התאנים. בכל אופן, לא יודע, אתה מביא תאנים, כנראה בזמן ההוא, לא המזג אוויר היה טוב, לא התקלקלו התאנים. שואל האלשיך הקדוש, כמה צריך לתרוח? הבן אדם לוקח חופש מהעבודה, הוא חייב במקצועו, עובד בצפת, ברחוב שדרות ירושלים, שם הוא עובד, יש לו בחצר שתי עצי תאנה. אומרים לו, אדוני, תסגור החנות, שים שלט, החייט לא מקבל בחודש הקרוב, נסע לירושלים להביא לקדוש ברוך הוא שני תאנים. שואל האלשיך הקדוש, על מה כל החרדה הזאת, על פוחוש משווה פרוטה? כמה עולים התאנים האלה? אומרים לבן אדם, תשבית את המלאכה שלך, מילא חצי טונה דמרים, אני מבין, מילא יש לו חצי טונה רימונים, שתי רימונים, משבית את העבודה שלו, נוסע לירושלים, על מה החרדה? שאלה נוספת שהוא שואל בהמשך, הוא לא מבין, הקדוש ברוך הוא מצווה על האדם עצמו לקחת את התאנה ולשים אותה בתנא,
הוא לבד עולה לירושלים, הוא לא יכול לשלוח שליח. אם הוא שולח שליח הוא מביא ואינו קורא, רק הוא בעצמו מביא וקורא. שואל השייח הקדוש, אני לא מבין. ראה והנה היה מקום יאמר נא ישראל, ישאלו כל היהודים, הלא חנן השם אותנו בעבדים ובשפחות, וגרי בית לקוטים ושכירים, ייסעו איתי במסעי ומהם אקח, והצבא ילכו אל נחלת שדה וכרם, אשר חנן לי השם, וילקטו ביקוריי אשכול אשר בארצי, ויוליכו ירושלימה, ואני אתייצבה בביתי ובחומותיי, בשובה ונחת. למה אני צריך ללכת? אני לוקח את אחד העובדים שלי, שהוא בן כה מקבל משכורת דחק, אני שולח אותו עם הביקורים. למה אני צריך לקחת את זה? להשבית את עצמי ממלאכה? אני צריך לעבוד לבד? מה מונח כאן במצווה הזאת? כותב השייח הקדוש תשובה, ורק נזכיר אותה. אמנם, הנה כתבנו, כי עיקר כוונתו יתברך להרחיקנו ממידת כפויי טובה, ולהביאנו אל גדר החזיק טובה כראוי. המצווה הזאת באה לעקור מאיתנו את המידה הנוראה והמושחתת ביותר שישנה באדם, כפיות טובה. כי הוא גדר גדול ועיקר גדול בכל ענייני ועיקרי הדת. הנושא הזה של הקורס הטוי הוא הבסיס לכל הטוירו כולו. הוא העיקר והגדר הגדול לכל עיקרי הדת. כי בו תלוי כל עבודת האלוקים להכיר כי הנשמה לא יתברך והגוף פועלו וכולנו עבדים לא יתברך. ושבשכר זה הוא מקנה לנו את הארץ למורשה ואם לאו הארץ תעזב מהם. כולנו למדנו בפרשת שבוע שעבר, עד כמה נורא לא יבוא עמוני ומואבי בקהל השם עד עולם. למה? כי הם כפויי טובה. אין מה לחפש לגויים שהם כפויי טובה להתגייר ולהיכנס לעם ישראל. כפויי טובה זה המידה הכי גרועה שיכולה להיות. אין להם מה לחפש לעם ישראל. אומר השייח הקדוש, מצוות הביקורים היא המסמלת את הכרת הטובה שיהודי מביא לקדוש ברוך הוא. כן, ריבונו של עולם. אני לוקח חופש לחמישה שבועות מהעבודה שלי. אני עולה לירושלים להביא לך תאנה. אני עולה לירושלים להביא לך רימון. כן, אני מכיר טובה, אני יודע להגיד תודה רבה על כל דבר. זוהי המצווה. שואל השייח הקדוש, נו, תודה רבה, אבל למה הוא צריך ללכת? אי אפשר לשלוח שליח שילך במקומו? שלוחוי של אדום כמו איסוי. אומר השייח הקדוש, כשאמרתי למשה רבינו שאני שולח במקומי וילך מלאך לפניי, אמר משה רבינו, בשום פנים ואופן, אני לא מוכן שמלאך ילך, אתה תלך לפניי. הסכמתי לדעתו של משה רבינו ואני הלכתי. הורדתי את שכינתי מהעליונים, השמיים שמיים להשם וארץ נתה לבני אדם. עזבתי את משכני בשמיים כדי להיות איתכם כאן בבית המקדש. אתה קשה לך לעזוב את הבית שלך לשלושה שבועות כדי לבוא אליי לבקר אותי בבית המקדש? אני את הבית שלי עזבתי כדי לבוא אליך. לך קשה לבוא אליי לבית המקדש? תלמד ממני, אם אני עזבתי את הבית שלי, תעזוב גם אתה את הבית שלך. תכיר לי טובה על מה שנתתי לך. אני לא שלחתי מלאך, אני בכבודי עזרתי לכם בכיבוש ארץ ישראל. אם ככה תבוא ותודה ותכיר לי טובה באופן ישיר. אלה דבריו הנפלאים והנשגבים של רבי משה אלשיך בספרו, ואני ממליץ לכל מי שיש לו זמן ויכולת לקחת את הספר הזה ולקרוא דברים נפלאים שהוא מסביר על העניין של מצוות הביקורים. אני רוצה ללכת בעזרת השם למצווה הבאה, מצוות תרז, ובה נרחיב בעזרת השם ונחבר את המצווה הזאת עם הביקורים. מצוות תרז להתוודות וידוי מעשר, זו המצווה הבאה, 607, המצווה שמדברת על וידוי מעשרות. כדי להבין את המילה של וידוי מעשרות צריכים לקרוא פסוקים בתורה, בפרק חווה פסוק י"ב, כי תחלה לעשר את כל מעשר תבואתך בשנה השלישית שנת המעשר, ונתת ללוי, לגר, ליתום ולאלמנה, ואכלו בשעריך וסבאו. אומרת התורה, כשתגמור לעשר את מעשר התבואה שלך, זה לאו דווקא תבואה, זה כל מה שקשור לעניין המעשרות, אז מה יהיה? ונתת ללוי מעשר ראשון, לגר, ליתום ולאלמנה מעשר עני, ואכלו בשעריך וסבאו. כך אומרת התורה. נו, עד כאן זה רק אתה מביא.
מכאן אתה לא כותב מה הוא צריך להגיד בבידוי מעשרות. ואמרת לפני השם אלוקיך, ביארתי הקודש מן הבית, וגם נתתיו ללוי ולגר, ליתום ולאלמנה, ככל מצוותך אשר ציוויתני, לא עברתי ממצוותיך ולא שכחתי, לא אכלתי בעוני ממנו ולא ביארתי ממנו בתמה, ולא נתתי ממנו למת. שמעתי בקול השם אלוקי, עשיתי ככל אשר ציוויתני. שני פסוקים בתורה הם נקראים וידוי מעשרות. כדי להבין מה מונח כאן, רק הסבר קצר. במשך שש השנים שבין שמיטה לשמיטה צריכים להפריש תרומה הולכת לכהן, בשנים א', ב', ד', ה', מפרישים הפרשה מעשר ראשון ללוי ומעשר שני נאכל על ידי הבעלים בקדושה בירושלים. אז מפרישים בשנה ראשונה ושנייה מעשר ראשון ללוי ומעשר שני שהבעלים אוכלים אותם בקדושה בירושלים. בשנה השלישית היא שנת המעשר, בהי הידיעה, המעשר. מה מיוחד בשנה הזאת שהיא נקראת שנת המעשר? כי בשנה הזאת אין מעשר שני, אין לה בעל הבית שום דבר מזה. מעשר ראשון הולך ללוויים, ומעשר עני בא במקום מעשר שני, והוא ניתן לאלמנה, לגר, ליתום, זה מה שנותנים בשנים שלישי ושישי. הפירות של השנה השלישית מסתיימים לא בסוף השנה השלישית. הפירות מסתיימות בסוכות של השנה הרביעית. נו, הבן אדם הוריד את הפירות, הוא רוצה לתת לעניים, הוא רוצה לתת לאלמנות, אין באזור שלו, אין אלמנות, אין יתומים. אין, מה לעשות? הוא גמר את חג הסוכות, הוריד מהעצים, ברוך השם בסייעת הדשמיה, כל האזור שלו, כולם חיים ברוך השם. אין אלמנות ואין יתומים, רוצה לתת מעשר עני? הוא עולה בפסח לירושלים ונותן מעשר עני בשנה הרביעית. עד חג הפסח, זה זמן הביאור של זה, ובשביעי של פסח, בתפילת המנחה, הוא אומר וידוי, אחרי שהוא נתן. את המעשר שני הוא אכל אותו בקדושה, מעשר ראשון נתן ללוי, מעשר עני נתן לעניים, הוא אכל את המעשר שני בירושלים בקדושה, הוא גמר להפריש את כל ההפרשות, ביקורים, מעשר ראשון, מעשר שני, קודם כל אחרי ביקורים, בתרומה, תרומה, מעשר ראשון, מעשר שני, מעשר עני, הוא בא לירושלים בחג הפסח, הוא מתוודה בשביעי של פסח במנחה, ואומר שני פסוקים. שני הפסוקים שקראנו זה הבידוי. עכשיו בא רש"י ומסביר מה שהוא אומר. ואמרת לפני השם אלוקיך, התוודה שנתת מעשרותיך. אתה מתוודה לפני הקדוש ברוך הוא, אומר וידוי, שנתת את המעשרות. ביארתי הקודש מן הבית, זה מעשר שני ונטע רבעי. למדך שאם שהה מעשרותיו של שתי שנים ולא העלם לירושלים, שצריך להעלותם עכשיו. וגם נתתיו ללוי זה מעשר ראשון, וגם לרבות תרומה וביקורים, לגר, ליתום ולאלמנה זה מעשר עני, ככל מצוותך אשר ציוויתני. מצוותך נתתים כסדרם, לא הקדמתי תרומה לביקורים ולא מעשר לתרומה ולא שני לראשון. לא עברתי ממצוותיך, לא הפרשתי ממין על שאינו מינו ומן החדש על הישן, ולא שכחתי מלברך על הפרשת תרומות ומעשרות. לא אכלתי בעוני ממנו, מכאן שעונן אסור באכילה, באכילה של הפירות של קדושים, ולא ביארתי ממנו בתמה, בין שאני תמה והפרי טהור, בין שאני טהור והפרי תמה. הלאה, ולא נתתי ממנו למת לעשות ארון ותכריכים, אף על פי שזה צורך מצווה, עשיתי מה שהקדוש ברוך הוא אמר, רק לאכול את זה. שמעתי בקול השם אלוקי, הבאתי לבית הבחירה, עשיתי ככל אשר ציוויתני, שמחתי ושימחתי אחרים. אני שמחתי כשהבאתי את זה, הרי ביקורים מביאים אותו בכל תודה והמון חוגג, חגיגה שלמה, גם נתתי לגר, ליתום ולאלמנה, ושימחתי בו אחרים. נתתי ללוי, שימחתי את הלוי, נתתי לכהן, נתתי לכולם. עשיתי את המצווה הזאת מתוך שמחה, שמחתי ושימחתי אחרים. עד כאן דברים נפלאים, פשוטים, רש"י, מקורם בספרי, אין צורך להסביר. הבן אדם בא בשביעי של פסח, גומר להתוודות,
ופתאום הוא מחתן הכרזה, ריבונו של עולם, השקיפה ממעון קודשך מן השמיים, וברך את עמך את ישראל ואת האדמה אשר נתת לנו, כאשר נשבעת לאבותינו ארץ זבת חלב ודבש. שמעתם משפט? עומד בן אדם, גמר להביא ביקורים, ואמר להביא תרומה, מעשר ראשון, מעשר שני, מעשר עני, נעמד בשביעי של פסח בבית המקדש, ויש לו דרישות, הוא אומר לקדוש ברוך הוא מה לעשות. ריבו שלם, אני מבקש תשקיף בבקשה. תשקיף, השקיפה. מאיפה? יש זבול, יש מעון, יש חלון, יש וילון, יש ערבות, יש חכים. מאיזה? ריבו שלם, ברקיע שקוראים לו מעון, שם תרד, ומשם תסתכל עליי. מה אמרת? אתה תגיד לי מה לעשות? אתה תגיד לי להשקיף? אתה תגיד גם איזה רקיע להשקיף? מי שמך? מה הולך כאן? הכהנים אומרים את זה בסיום התפילה. הם אומרים את זה. ריבונו של עולם, אנחנו עשינו מה שציווית עלינו. עכשיו השקיף ממעון קודשך מן השמיים. כך אומרים גם הכהנים. עומד בן אדם, גמר להביא תרומות, שביעי של פסח, אומר לקדוש ברוך הוא השקיפה, אתה תשקיף. הוא גם אומר לו מאיפה להשקיף? ממקום שקוראים לו מעון. ומה תעשה? אתה תברך לא רק אותי, לא רק את המשפחה שלי, את כל עם ישראל ואת האדמה אשר נתת לנו. מה הולך כאן? השאלה היא עוד יותר גדולה. חז"ל אומרים שכל השקפה של הקדוש ברוך הוא כשהוא משקיף זה השקפה לרעה. כשהקדוש ברוך הוא המלאכים ירדו לסדום, ההשקפה הייתה לרעה. בשעה שהקדוש ברוך הוא רצה לראות מה נעשה אצל מצרים, כתוב וישקף השם ויהם. השקפה של הקדוש ברוך הוא היא השקפה לרעה. נשאלת השאלה, שואל הנציב, למה לא במילים כהשקפה? תגיד הבט משמיים וראה, תביט, תתבונן, תסתכל, השקיפה. השקיפה ממעון קודשך. אומרים חז"ל, בוא ותראה, בכל המקומות שהקדוש ברוך הוא משקיף זה לרעה. המקום הזה הוא היחיד של השקפה של הקדוש ברוך הוא לטובה. בוא ותראה כוחם של תורמי נוטי המעשרות. אף על פי שכל השקפה לרעה, הם מסוגלים להפוך את השקפת הקדוש ברוך הוא מהשקפה לרעה להשקפה לטובה. אז בשלמה, אם האדם היה אומר את הנוסח הזה, הייתי בא ושואל אותו, תגיד, מה פתאום אתה משתמש בזה? מי אמר לו להגיד את הנוסח הזה? הקדוש ברוך הוא אומר, ככה אתה תגיד לי. אתה גומר להביא תרומות ומעשרות, אתה תגיד לי, השקיפה ממעון קודשך מן השמיים. הקדוש ברוך הוא אומר למביא התרומה, תשתמש בלשון הזה שנקראת השקפה. בכל מקום השקפה של הקדוש ברוך הוא היא לרעה, כאן אני רוצה שתשתמש במילה השקפה, ואני יודע שהשקפה היא לרעה, אני רוצה שתשתמש בנוסח הזה, ותגיד לי גם מאיפה להשקיף, ממעון קודשך מן השמיים. והשאלה היא, נשאלת, מה מונח כאן? מה היסוד של בקשת ההשקפה שמבקש אותו מביא ביקורים, שהוא מביא את הביקורים וגומר את הבידוי מעשות לקדוש ברוך הוא? חז"ל במדרש, בפרשת השבוע, מדרש תנחומה, אמר רבי אבהו בשם רבי יוסי בר חנינה, בואו ראה כמה מתחטאין וכמה יש פתחון פה לעושי מצוות. אדם יש לו עסק אצל מלכות, אדם רוצה לדבר עם המלך, הוא נותן כמה ממון עד שמביאים אותו אצל המלך, נותן לזה שוחד, לזה מעטפה, הוא מעטפה, רק שיפתחו לו את הדלת. כיוון שהגיע, כבר סידרו לו פגישה עם המלך, הוא נכנס, ספק עושה רצונו, ספק אין עושה רצונו, הוא לא יודע אם המלך ישמע מה הוא אומר או לא ישמע, הכניסו אותו. אבל הקדוש ברוך הוא אינו יקי, אלא יורד אדם לתוך שדהו, ראה אשכול שביקר, תאנה שביקרה, רימון שביקר, מניחו בסל והולך לירושלים, ובא ועומד באמצע הזרה ומבקש רחמים על עצמו ועל ישראל ועל ארץ ישראל, שנאמר השקיפה ממעון קודשך מן השמיים. עומד בן אדם, מביא ביקורי ואומר השקיפה, ולא עוד, אלא הוא נותן הצרה בעזרה, אינני זז מכאן עד שתעשה צרכי היום. ריבונו של עולם, אני לא זז מפה עד מתי שאתה תעשה מה שאני מבקש ממך, לא פחות ולא יותר. מי ישתמש בנוסח כזה? חוני המעגל. חוני המעגל אמר, אני לא זז מכאן עד שלא יורד גשם.
עומד אחד שמביא מעשרות, אומר, ריבונו של עולם, אני לא זז מכאן עד מתי שאתה לא תענה לבקשתי. אמר רבי שמעון בן לקיש, יצא בת קול ואמרה, כן תזכה לשנה הבאה ותביא כהיום הזה. בת קול משמיים יוצאת ואומרת למביאי הביקורים, למביאי המעשרות, הוא מתוודא על המעשרות, הוא שומע בת קול. הקדוש ברוך הוא אומר לו, להתראות בשנה הבאה. מיד מצלצל הסוכן ביטוח, אומר, תבטל את הפוליסה של הביטוח חיים. קיבלתי בת קול, הקדוש ברוך הוא הבטיח לי שנה הבאה מתראים ברוך השם. לא צריך את הפוליסה שלך. נו, שאל אותי מישהו מקודם בשיעור, אז מתי החקלאים מתו? כך שאל אותי מקודם מישהו. אם הם שומעים כן תזכה לשנה הבאה, אז כל פעם שהם יקיעו ביקורים, אמרו להם לבוא בשנה הבאה. אז מתי הם מתו החקלאים? שאלה יפה. מה התשובה? מה? אבל אמרו להם, כן תראה בשנה הבאה. כמו דבר שהקדוש ברוך אמר להם כן לבוא. הוא נסע לחוץ לארץ באותו שנה והוא לא הביא. אז כל החקלאים צריכים לנסוע לחוץ לארץ בשביל זה. אמרתי לו שלדעתי הם מתו בשמיטה. כי בשמיטה אין ביקורים. בדרך אפשר, אני לא בדקתי את זה. אמרתי לו, בשמיטה הרי לא מביאים, יכול להיות ש... זה הזמן שהם מתו. אז אומר חבר'ה קדיש, היו סיכים רק בשמיטה. אמרתי, יכול להיות? איך אומרת זה בשנה הבאה? הוא יצא בת קול ואמרה. איך אני יודע שיש שמיטה? כנראה שערב שמיטה לא יצא בת קול. בשמיטה הרי לא מביאים ביקורים. אם לא מביאים, אז לכאורה יצא בשמיטה. בצורת? השאלה אם יצא בת קול ואמרה לו כן תזכה לשנה הבאה, אז משמע שהעצים שלו כן נותנים בשנה הבאה. טוב, רבותיי, אנחנו רוצים להבין מה זה המושג הזה, מה זה העניין של השקיפה, מה הכוח של מביאי הביקורים, למה הוא משתמש בהשקיפה ומה היכולת שלו לבוא לבקש. במדרש תנחומה, בפרשת כי תישא אות י' ובשמות רבה פרשה מ' אות א', פתח רבי תנחומה בר אבא, פסוק שהאשכנזים יתחילו לומר אותו בעזרת השם במוצאי שבת הבא עלינו לטובה, יתחילו בני עדות אשכנז לומר סליחות, בני עדות ספרד כבר ברוך השם שבועיים אומרים סליחות, הם לא פותחים בפסוק הזה, הם פותחים בפסוק אחר לגמרי את הסליחות, בן אדם מה לך נרדם, זה הפסוק הראשון שאיתו מתחילים את הסליחות. האשכנזים מתחילים בפסוק לך השם הצדקה ולנו בושת הפנים, זה הפסוק הראשון שבני עדות אשכנז פותחים איתו. בני עדות המזרח, אני חושב זה הפרק הבא בסליחות, מיד אחרי בן אדם מה לך נרדם, שם מופיע לך השם הצדקה. אמר רבי נחמיה, אפילו בשעה שאנו עושים צדקה לפניך מביטים אנו במעשינו ואנו מתביישים. אפילו בשעה שאנחנו מביאים עכשיו צדקה, מביאים תרומות ומעשרות, נותנים צדקה, אנחנו מתביישים. אין לנו שעה שאנו עושים צדקה לפניך ולא מתביישים, ואין לנו שעה שאנו באים בזרוע מבקשים בכוח מה שמגיע לנו, אלא בשעת ביאור מעשרותינו מן הבית, שנאמר כי תחלה לעשר את כל מעשר תבועתך, ומיד אתה מבקש הקשקיפה ממעון קודשך מן השמיים. אמר רבי אלכסנדרי, גדול כוחן של בעלי מעשרות שהופכים את הכללה לברכה, שכל מקום שנאמר בו השקפה לא שנצר, שנאמר וישקף על פני סדום וישקף השם אל מחנה מצרים, כאן ההשקפה היא לטובה. מהו השקיפה ממעון קודשך? הופכים ממביאי הביקורים והתרומות והמעשרות את הכללה לברכה. הכוח שלהם ברגע שמביאים תרומות ומעשרות, הם הופכים את המילה של השקיפה, שהיא מילה רעה, הופכים אותה לטובה. והשאלה היא למה? מה הכוח הזה? המהרזו, אחד המבארים במדרש רבה, אומר יסוד נפלא, לבאר מה הכוח שיש לאדם שהביא מעשרות, לטבוע, השקיפה ממעון קודשך מן השמיים וברך את עמך את ישראל. הוא אומר את זה בקיצור נמרץ, אנחנו נביא את הגמרא שמופיעה במסכת תענית בדף ט'. מספר את הגמרא שרבי יוחנן פגש את הבן, את הינוקה של ריש לקיש. כדוע לכולם, ריש לקיש התחתן עם אחותו של רבי יוחנן, אז ממילא רבי יוחנן היה דודו של הילד. הוא פוגש את הילד ואומר לו, מה למדתם היום בחדר? הוא אומר לו, פסוק בפרשת ראה, עשר תעשר את כל תבואת זרעך.
אומר לו הילד, דודי, כבר פגשתי אותך, תרשה לי לשאול אותך, למה כתוב עשר תעשר? תעשר. מה זה עשר תעשר? אמר לו רבי יוחנן, בא כתוב ללמדך, עשר בשביל שתתעשר. זה מה שהכתוב בא ללמד אותך. אומר לו הילד, מאיפה לקחת את זה? מאיפה לקחת שמי שמעשר מתעשר? אמר לו רבי יוחנן, תנסה. תנסה, תפריש מעשרות ותראה שתתעשר. שואל אותו הילד, מה, מותר לעשות את זה? הרי כתוב בפרשת ואתחנן, לא תנסו את השם אלוקיכם. אז איך אתה אומר לי לנסות? אמר לו רבי יוחנן, הדבר הזה, הקדוש ברוך הוא מרשה לנסות. פסוק שאנחנו אומרים אותו בהפטרת שבת הגדול, שנאמר, הביאו את כל המעשר אל בית האוצר, ויתרב בביתי ובחנון הנה בזאת, אמר השם צבקות, אם לא אפתח לכם את ארובות השמיים, והריקותי לכם ברכה עד בלי די, דורשים חז"ל עד שיבלו שפתותיכם מלומר די. אומר המערזו, יוצא שבן אדם מביא מעשרות, מבטיח לו הקדוש ברוך הוא, אם אתה מביא מעשרות תקבל בחזרה. אומר הקדוש ברוך הוא, בחנון הנה בזאת אני מרשה לך לבחון אותי. אומר המערזו, תבין טוב מאוד, ברגע שבן אדם מביא לבית המקדש, הוא בא לקדוש ברוך הוא ואומר, ריבונו של עולם, נתתי ביקורי, נתתי תרומה, נתתי מעשר ראשון, נתתי מעשר עני, אני עשיתי את חלקי, נתתי את המעשרות, עכשיו ריבונו של עולם, הבטחת עשר בשביל שתתעשר, אז תעשה את החלק שלך, אני את חלקי נתתי. אם אני את חלקי נתתי, עכשיו תן את החלק שלך. לכן מבקש האדם, אשקיף ממעון קודשך מן השמיים, עכשיו תיתן את החלק שלך. אני את חלקי בעסקה עשיתי, עכשיו הובחנו נינה בזאת, אמר השם. אז אתה מרשה, אז ריבונו של עולם, תמלא את החלק שלך. כך מבאר המערזו, למה האדם הזה מבקש אשקיף ממעון קודשך, וברך את עמך את ישראל. כן. אנחנו רוצים מכאן ללכת לנושא נוסף, וממנו בעזרת השם להתחיל להיכנס לעומק הפרשה. הזכרנו מקודם שהמצווה הזאת של המעשרות נקראת וידוי מעשרות. המצווה שלפני זה נקראת מקרא ביקורים. החינוך קורא לזה מקרא ביקורים ולא וידוי ביקורים, אבל המשנה קוראת לזה וידוי ביקורים. אומרת המשנה במסכת ביקורים פרק ב' משנה ג', יש במעשר ובביקורים מה שאין בתרומה, שהמעשר והביקורים טעונים וידוי. אומרת המשנה שהפסוקים האלה של ארמי עובד אבי זה וידוי ביקורים. הפסוקים האלה שהבן אדם בא ואומר עשיתי ככל אשר ציוויתני זה וידוי מעשרות. משמע, גם הפסוקים של ביקורים וגם הפסוקים של מעשרות זה וידוי. באים רבותינו ושואלים שאלה עצומה. וידוי זה כשיש עבירה. אם יש עבירה, אנחנו מתוודים על העבירה. אם אין עבירה, על מה אתה מתוודה? בן אדם מביא לקדוש ברוך הוא ביקורים, מביא לקדוש ברוך הוא מעשר, נותן מעשר ראשון ללוי ומעשר עני לעניים, ומתוודה. שואל הספורנו, מה מתוודה? יש עבירה? אם יש עבירה, מתוודה. אם אין עבירה, מה יש להתוודות? שאלת הספורנו. שאלה נושא, כתב החינוך, במצווה, המנחס חינוך, במצווה תפריז, שאם באמת הוא הביא את כל התרומות שלו בזמן, הוא נתן ללוי בזמן, ולכהן בזמן, ואת הביקורים הוא הביא בזמן, וגם את המעשר אני הוא הביא בזמן, הוא לא אומר מיקרו ביקורים, ולא בידוי מייסר. כי וידוי מייסר הוא אומר זה רק אם הוא איחר בעבר, אם הוא הביא בזמן אין וידוי מעשרות, אומר המנחס חינוך. אבל לא משמע כך מדברי המפרשים. מדברי המפרשים משמע שיש כאן איזשהו אבון ועל זה הוא צריך להתוודות. השאלה על מה הוא מתוודה. אומר הספורנו, אני אגיד לך מה הוא מתוודה, מביא את זה גם התוספות יום טוב שם במשנה. אומר הספורנו, אתה יודע על מה הוא מתוודה? הוא מתוודה על כך שצריכים להביא את התרומות לכהנים ולא לבחורות. למה? היות ועם ישראל עבד בעגל, היות והוא עבד בעגל, נטלה העבודה מהכהנים, מהבחורות, והוא עברה לכהנים. עומד הבן אדם ומביא אל הכהן את התרומה, למה אתה לא מביא אל הבחור? זה בגלל שעם ישראל חטא בעגל. אז הבידוי ביקורים והבידוי מייסר זה בגלל שעבדנו לעגל. כך אומר הספורנו. באים מפרשים וצועקים גוואלד, אז למה רק בביקורים ובמייסר שני אתה מתוודה על חטא העגל?
שבן אדם נותן לכהן זרוע לחיי וקי וגם כתתוודא. למה אתה מתוודא רק כאן? מה הבידוי שמופיע, הוא דווקא מופיע כאן? ולכן יש כאלה שאומרים שאין לזה שום קשר בכלל לעניין אחר. נשאלת השאלה, אז למה קוראים לזה בידוי מייסר ולמה קוראים לזה בידוי ביקורים? נלך בעזרת השם בדרכו הנפלאה של הבר מוישה מאושרוב, שפותח רעיון גאוני לבאר את העניין של בידוי מייסר ואת העניין של בידוי ביקורים. כולנו יודעים שחטא של האדם הראשון היה בראש השנה. כך כתוב בחז"ל, בשעה שהאדם הראשון חטא, בשעה ראשונה עלה במחשבה, בשעה שנייה נתעץ עם מלאכי השרת, בשעה שלישית קיבץ עפרו, וככה עד שהגיע לשעה שביעית נפח בו נשמה, בשעה שמינית הכניסו לגן עדן, בשעה תשיעית ציווה עליו לא לאכול מעץ הדעת, בעשירית צרח, ב-11 נידון וב-12 יצא בדימוס. בשעה העשירית של ראש השנה חטא האדם הראשון. נו, הקדוש ברוך הוא אומר לו, ביום אוכלך ממנו מות תמות. אתה תמות ביום הראשון. האדם הראשון לא מת. נכון? חז"ל אומרים, יומו של הקדוש ברוך הוא 1,000 שנה. כי 1,000 שנים בעיניך, כי יום אתמול כי יעבור. האדם הראשון היה בטוח שהוא מת, כשהתחיל מוצאי שבת. למה? כתוב במדרש, כתוב שבשעה שחשך, זה גם כמו רבי עבודה זוהר, בשעה שחשכה החמה, נהיה חושך, אמר אדם לחווה, זהו אנחנו מתים. הם ישבו ככה כל הלילה, אחד בוכה מול השני, מתחרט על החטא, בבוקר זרחה חמה. כולנו יודעים שבליל שבת לא שקעה חמה. בליל שבת זרחה השמש אותו דבר מיום שישי בבוקר עד מוצאי שבת, 36 שעות ברציפות זרחה חמה. זאת הסיבה שראש השנה הוא יומיים. למה יש לנו ראש השנה יומיים? כי גם ראש השנה הראשון היה יום שישי שמחובר לשבת, הוא היה יומיים בלי שקיעת החמה. לכן אנחנו בראש השנה, זה כיום האריכתא, זה נפקא מינה לגבי ביצה שנולדה ביום אחד, היא מותרת ביום השני. היה אור דולק במשך 36 שעות, וכנגד זה כותב הרוקח, אנחנו מדליקים 36 נרות בימי החנוכה. אדם הראשון חטא, וביום ראשון בבוקר הוא הקריב קורבן. קין הרג את הבל. אחרי שקין הרג את הבל, הקדוש ברוך הוא העניש אותו בנה ונד. לאחר שהוא רצח והוא התחרט על הרצח הזה, הוא אמר לקדוש ברוך הוא, והיה כל מוצאי יארגני, הקדוש ברוך הוא חנן אותו, נתן לו חנינה. הוא פוגש את אבא שלו, את אדם הראשון, ושואל אותו האדם הראשון, מה נעשה בדיניך? אמר לו, עשיתי תשובה ונתפשרתי. אמר לו אבא שלו, קח לי כוחה של תשובה ואני לא ידעתי. מיד פתח ואמר, מזמור שיר ליום השבת, טוב להודות לשם. מה זה קשור לשבת? מה זה קשור לשבת זה שהוא עשה תשובה? תשובה קשורה לשבת? התשובה פשוטה. לאחר שהאדם הראשון חטא ביום שישי, חששה השבת, שמא הקדוש ברוך הוא הולך להעניש אותו בשבת. אמר לו, ביום אוכלך ממנו. בשעה העשירית הוא עדיין חטא, ב-11 נידון, ב-12 הוא יצא בדימוס. פחדה השבת שהקדוש ברוך הוא הולך להעניש אותו בשבת. אמרה השבת לקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, למה אתה הולך להעניש אותי בשבת? היום שהוא לא חטא, בוא אתה הולך להעניש, העונש הראשון בעולם יבוא בשבת. אמר לקדוש ברוך הוא, אני לא אעניש אותו בשבת. היות והשבת הגנה עליו שבגלל זה הוא לא קיבל עונש, לכן הוא אמר מזמור שיר ליום השבת, טוב להודות להשם. אומרים חז"ל, טוב להודות, טוב להתוודות להשם. קין התוודה על החטא והקדוש ברוך הוא נתן לו חנינה. אמר אדם הראשון, טוב להודות להשם. שואל הבר מוישה מאושרוב, למה צריך טוב להודות להשם ותגיד לי שזה טוב להתוודות? תגיד מזמור שיר ליום השבת, טוב להתוודות לשם. שאלה נוספת שהוא שואל, חז"ל אומרים שברגע שנולד יהודה, כתוב בפסוק בפרשת ויצא, אמרה לאה, הפעם אודה את השם. מה זאת אומרת הפעם? מה היה בפעם שעברה שהיא ילדה את לוי? היא לא הודתה, הודתה גם לוי וגם ראובן וגם שמעון. אז מה קרה עכשיו? היא אמרה, הפעם אני אתן לך הודעה כפולה, לא רק שנתת לי ילד, אלא נתת לי יותר מאשר לשאר האחיות.
אני ידעתי שכל אחת מהחיות יהיו לה שלושה ילדים. אם יות ויש לך גם רחל וגם לאה, גם בילה וגם זלפה, יהיו ארבע אמהות. אז ידעתי שכל אחת יהיה לה שלושה ילדים. אם אני רואה שאני קיבלתי אחד יותר, אז הפעם עודה, אני אתן לך הודעה אחת יותר. אומר המדרש בראשית רבה, פרשה עין א' עוד ה', לאה תפסה פלח הודיה, היא תפסה את ההודיה בהודיה כפולה, שאמרה הפעם הודה את השם, עמדו ממנה כל בעלי הודיה. מי הם? דכתיב, ויקר יהודה ויומר צדקה ממני. יצא ממנה דוד, שכתוב בו, הודו להשם כי טוב כי לעולם חסדו. שמעתם? לאה אמרה תודה רבה, על מה שנולד לבן יותר מלשאר האחיות? כל הילדים שלה מודים לקדוש ברוך הוא. דוד המלך אומר, הודו להשם כי טוב כי לעולם חסדו, מובן. יהודה אמר, ריבונו של עולם, אני מודה שחטאתי בחטא תמר. שואלה בר מוישה מאושר, מה הקשר? היא הודתה שנולד לילד, הוא מודה שהוא עשה עבירה? מה הקשר בין אחד לשני? מוכח מכאן יסוד אחד, שיסוד אמירת תודה ויסוד אמירת וידוי הם מאותו שורש. תודה והודאה שניהם מאותו שורש. אני מודה בחטא ואני מודה על המתנה. שניהם זה מודה, שניהם זה תודה, שניהם זה אמירת תודה. כאן אני מודה שעשיתי עבירה, וכאן אני מודה שקיבלתי מתנה. השורש של בידוי והשורש של תודה, שניהם מאותו שורש. אנחנו רוצים לראות גמרא במסכת סנהדרין דף מ"ג. אומרת הגמרא בסנהדרין דף מ"ג, כל הזובח את יצרו ומתוודה עליו, מעלה עליו הכתוב כי לא כיבדו לקדוש ברוך הוא בשני עולמים, העולם הזה והעולם הבא. דכתיב, זובח תודה יכבדנני. לא מבין. נחזור על הגמרא. כל הזובח את יצרו, יש לו יצר, הוא זבח את היצר שלו ומתוודה על החטא, מעליו הכתוב כי לא כיבדו לקדוש ברוך הוא בעולם הזה ובעולם הבא, שנאמר זובח תודה יכבדנני. יכבדנני פירוש דבר מכבד אותי פה ושם. איפה כתוב זובח את יצרו ומתוודה עליו? כל הזובח את יצרו ומתוודה, מה המקור? זובח תודה. אני זובח את היצר הורי, אני זובח את היצר הורי ומתוודה. איך אני מתוודה? כל הזובח ואומר תודה. אז תודה מה זה? תודה פירוש הדבר וידוי נקרא בשם תוידו. נביא עוד שני ראיות ובזה נסיים. יהושע בן נון שואל את הקדוש ברוך הוא, למה נפלו במלחמה בעי? הקדוש ברוך הוא אומר לו, אני לא זטור, אני לא אגיד לך, תטיל גורל ותדע את התשובה. הוא מטיל גורל והגורל נופל על החן, החן מעל בחרן. אומר לו יהושע, הפסוק אומר, אומר לו יהושע, שים נא כבוד להשם אלוקי ישראל ותן תודה. שים כבוד, תוריד, תשפיל את עצמך בפני הקדוש ברוך הוא, תגיע להכרה שחטאת ותן תודה. מה זה תן תודה? תתוודה. תתוודה. אומר לו יהושע להתוודות, איך הוא משתמש? במילה ותן תודה. ותן תודה זה בידוי. ותן תודה, אתה מקבל מתנה, אתה אומר תודה. אומר לו יהושע ותן תודה, תתוודה. אומר הבן יהוידע, תלמד מהסבא שלך. הסבא שלך יהודה הודה במעשה תמר, תלמד ממנו ותתוודה. מה היה יהודה? עושה במעשה תמר. מה אומר המדרש? לאה אמרה תודה, יצאו כל הילדים שלה בעלי הודה. היא אמרה תודה על ילד, הוא אומר תודה על החטא. איך זה מסתדר? בוא נראה פסוק שמופיע בתהילים למד ב'. אומר דוד המלך, אודה להשם עלי פשעי. ריבונו של עולם, אני מודה לך על הפשעים שעשיתי. אתה מודה על הפשעים שעשיתי? אתה מתוודה על הפשעים שעשית. יוצא מכאן שבידוי ותוידו שורש אחד להם. אם ככה רבותיי, נוכל להבין עכשיו יסוד נפלא והבנת עניין הבידוי מעשרות ובידוי תרומה ובידוי ביקורים. אולי אני אקדים הקדמה שקשורה לאשכנזים. בתפילה זכה, שאולי עוד נעמוד עליה בעזרת השם לפני יום כיפר,
בתפילה זכה שאומרים אותה לפני כל נדרי, יש כאלה שאומרים את זה אחרי כל נדרי, רצוי להגיד את זה בעוד יום, עומד בן אדם ומתוודה על החטאים שהוא עשה. תשמעו את הנוסח של הבידוי שאומר אדם: ריבונו של עולם, בראת בי מוח בלב ובהם חוש המחשבה לחשוב מחשבות טובות ואירורים טובים ולהבין דברי קודשך ולהתפלל ולברך כל הברכות, ואני תימתי אותם בהירורים ומחשבות זרות. בראת בי עיניים ובהם חוש הראות לראות בהם, לראות בהם בתורה וללקט בהם דבר שבקדושה, ואני הלכתי אחרי עיניי ותימתי אותם להסתכל בכל דבר שבטומאה. בראת בי אוזניים לשמוע דברי קדושה, עברתי עליהם כי שמעתי דברי נבלה ולשון הרע. בראת בי פה ולשון ושיניים וחך וגרון כדי שאני אוכל לדבר, ותימתי אותם בדברי נבלה, לשון הרע, שקרים ורכילות. בראת בי ידיים כדי לעסוק במצוות, ואני עשיתי מתי אותם בלהרים יד ולהקות ולסלטל דברים במוקצה בשבש. בראת בי רגליים להלך, ואני תימתי אותם ברגליים ממהרות לרוץ לרע. רבותיי, למה ההקדמה הזאת? אני יכול להגיד את זה גם בלי ההקדמה. ריבונו של עולם, תימתי את המחשבה שלי, ריבונו של עולם, הרמתי יד וצלצלתי, ריבונו של עולם, דיברתי לו שנורת. מה ההקדמה שבן אדם מקדים? נתת לי פה ונתת לי שיניים ונתת לי חך ונתת לי גרון כדי לעסוק בתורה, ואני עפיתי להפך. מה כתוב כאן? אומר אדם תודה רבה לקדוש ברוך הוא על הלשון, על החך, על השיניים, על הגרון, ומתוך התודה רבה אומר איזה עבריין אני, מתוך מה שנתת לי לקחתי את הכלי שנתת לי במתנה כדי להשתמש בו לדבר אחד והשתמשתי בו לדבר שני. תתבייש לך. אדם רוצה להעצים את כוח הבידוי שלו, ממה הוא מגיע לבידוי? כשהוא מרים את המתנה שהוא קיבל מהקדוש ברוך הוא, כגודל הרמת המתנה כך גודל הביזיון שאתה מתבזה. איך לקחתי את המתנה שהקדוש ברוך הוא נתן לי ועברתי בה על העבירות? הקדוש ברוך הוא השכן שלי נתן לי רכב, אמרת לו, תשמע, תעשה לי טובה, אני צריך להעביר משהו, האוטו שלי התקלקל, אתה מבקש, הוא נותן לך את הרכב, אתה אומר יש דלק, אומר יש דלקן, תמלא הכל על חשבוני. לקחתי את האוטו והשתמשתי עם הרכב הזה כדי להעביר חפצים של השונא והקונקורנציה הכי גדול שלו. אומר הבן אדם, תגיד, אתה לא מתבייש? נתתי לך רכב, נתתי לך דלק, אתה לוקח את הרכב הזה, אומר לי שאתה צריך את זה להעביר משהו ומשתמש עם זה בשביל האויב שלי? אתה מתבונן במעשה, אומר, איך אתה לא מתבייש? השתמשת בחפץ שלי לעבור עבירה? לזה קוראים חז"ל, אתה אומר תודה על העבירה, ומתוך התודה אתה מגיע לבידוי. רבותיי, בוא נלך ליסוד נפלא. עומד בן אדם בבידוי מייסר, עומד בן אדם בבידוי ביקורים, אומר לקדוש ברוך הוא תודה רבה. ריבונו של עולם, נתת לי עצים, ברוך השם העצים הניבו פירות, ברוך השם פירות בשפע, נתתי תרומה, נתתי מעשר ראשון, נתתי מעשר שני, השנה הזאת נתתי גם מעשר עני, הכל עשיתי. ומתוך זה שהוא בא להגיד תודה רבה, הוא מגיע לבידוי על המעשים שלו. המעשים שלו פתאום עולים, ריבונו של עולם, אתה כל כך מיטיב איתי, איך יכלתי לחטוא בפניך? יוצא שאמירת התודה על הביקורים, אמירת התודה על המעשרות, מביאה אותו להתוודות על המעשים שלו. המעשה הזה מביא אותו לבידוי. זה פירוש הדבר, בידוי מייסר, וזה בידוי ביקורים. אם אלה פני הדברים, נוכל להבין מה אומר המדרש: לך השם הצדקה ולנו בושת הפנים. אומר המדרש, אמר רב נחמיה, אפילו בשעה שאנחנו מביטים במעשינו אנחנו מתביישים. בנוהג שבעולם אדם נותן שדה להריסות, האריס נותן זרע והפעולה וחולק עמו בשווה. אדם יש לו שדה, הוא נותן את השדה להאריס, נותן לו מים, האריס מביא איתו זרעים ומביא איתו כוח עבודה. מה סדר החלוקה? חצי חצי, 40-60, למחצה, לשליש ולרביע, יש סדרי חלוקה. אומר רבי נחמיה, לך השם הצדקה ולנו בושת הפנים.
אתה נותן לנו את האדמה, אתה נותן לנו את הזרעים, אתה נותן לנו את הכוח לעבוד, אתה נותן את המים, אתה מוריד גשם, אתה מביא רוח, אתה נותן שמש. מה אנחנו נותנים לך חזרה? אנחנו מתביישים, ריבונו של עולם, כמה אתה מיטיב איתנו וכמה אנחנו מחזירים לך. פותח המדרש את פרשת הביכורים ואומר, לך השם הצדקה, זה סדר הבידוי של תחילת הסליחות, לך השם הצדקה, כמה אתה נותן לנו וכמה אנחנו מחזירים לך. זה הסמל של הביזיון, איך אתה מסוגל לחטוא אחרי שהקדוש ברוך הוא כל כך מיטיב איתך. עם אלם יסודם של דברים, נוכל בעזרת השם עכשיו להתחיל להבין יסוד נפלא. אנחנו בעזרת השם נגיע בעוד שבועיים לראש השנה, עוד שבועיים מהיום כבר נהיה בליל יום ב' לראש השנה. כולנו נבקש מהיום הראשון, זוכרנו לחיים מלך חפץ בחיים, וכותבנו בספר החיים, למענך אלוקים חיים, או למענך אלוקים חיים, כל אחד והגרסה שלו. מיד לאחר מכן יש בקשה חדשה, מי כמוך אב הרחמים או אב הרחמן, זוכר יצוריו לחיים ברחמים. תשימו לב לסדר הבקשה, מה מבקש בן אדם? הוא מתחיל את ה-18, אומר אבות, מבקש בקשה, זוכנו לחיים מלך חפץ בחיים. ריבונו שלם, אני מבקש לך דבר אחד, תן לי חיים. איזה חיים? לא משנה, ריבונו שלם, איזה חיים שתחפות, רק לא להיות מתחת למצבה, לא משנה לי איך, על כיסא, עם בלון, בלי בלון, רק תן לחיות. בראבו, רשמתי את הבקשה. הוא גומר את זה, יש תוספת. ריבונו שלם, אמרת לך מקודם חיים, אבל אני אסביר את עצמי. התכוונתי, מי כמוך אב הרחמים, זוכר יצוריו, אבל לחיים, אבל ברחמים, ריבונו של עולם, עם בלון? מה קרה? אני צוללן? תן לי לנשום אוויר, 50-50, 10 שקל בשביל מזגן, אבל לנשום, לא בלונים. לפני רגע אמרת, חיים, נכון, חיים, התכוונתי חיים, אבל ריבונו של עולם, אתה לא רוצה לעזור לי סבל עם בלונים? טוב. ברוך השם, זה מה שאתה מבקש, זה מה שאתה מבקש, חיים ברחמים. בסדר. הוא מגיע אחרי מודים אנחנו לך, הוא פתאום משנה את הסטטוס. הוא כתוב לחיים טובים כל בני בריתך. יש בקשה מחודשת, חדשה, חיים טובים, ריבונו של עולם. לא, תגיד חיים בלי בלון. חיים, אם בעזרת השם, עם סקי, חיים טובים, נוכל לעשות חיים טובים. מה זה טובים? אבל שם, אני צריך להגיד לך מה זה טובים. תפתח פרשת כי שובוי, יש לך שם את הברוכס, כל הברכות האמורות בתורה, תפתח לך השם את הוצאך מן השמיים, חסר ברכות בתורה, מאלף ועטף, אם בחוקותיי תלכו, אל תולך אתכם קוממיות. הכל חיים טובים. אולי ריבונו של עולם, אולי אתה לא יודע מה זה חיים טובים, אני אסביר לך. שים שלום, טובה וברכה. גמרת שים שלום, אתה מתחיל. בספר חיים, ברכה ושלום, ופרנסה טובה, וגזרות טובות, ישועות ונחמות. ייזכר וניכתב לפניך, אנחנו, אני וכל המשפחה, וכל עמך בית ישראל, כולם, יושבי העיר הזאת ויושבי העולם, לחיים טובים ולשלום. הופה! לפני 20 דקות רק בלון, פתאום בלון הליום, איזה דרישות, ברכה ושלום. אם אולי לא הסברתי את עצמי, אחרי זה יש 44 אבינו מלכנו, מלא אסמנו סובה, מלא ידינו מברכותיך, סלים גרי, שבעזרת השם רשת יש שלנו, מלא אסמנו, מלא ידינו מברכותיך. אתה יודע מה זה מלא ידינו? מהברכות שלך, אתה תיתן לנו גם כוח לקבל את הברכות. מאיפה אתה מקבל את זה? מאיפה הכוחות האלה? יש מדרש על דבר אחר, אני רוצה להשתמש במדרש הזה לנושא הזה רק בהשאלה. המדרש מספר על אחד שהיה עני מרוד, הולך בדרך, לא היה לו מה לאכול, אין לו אוכל, הוא רואה בית, הוא רוצה לאכול, הבטן מקרקרת והוא רעב. הוא דופק בדלת ומבקש מבעל החנום מעל הבית, אומר, סליחה, אפשר לקבל קורטוב מלח?
קצת מלח. למה לא? קילו מלח עולה כמה? 2 שקל? כמה עולה קילו מלח? כך נותן לו את המלח, הוא נעמד בכניסה לבית עם המלח, עומד ככה. שואת אבל הבית, סליחה, מה זה התנועה הזאת? אומר לרן, סליחה, אולי אתה לא מבין, מה לעשות עם זה? שואל אותו הבן אדם. אני לא מבין, מה? אני ביקשתי ממך מלח, אתה ביקשת מלח, אתה יודע מה אתה הולך לעשות עם זה? מה אתה שואל אותי? לא אומר, ביקשתי מלח, אבל אני רוצה לפזר את זה על משהו. אומר, על מה? אומר, תביא עגבנייה. אז אני אפזר את זה על משהו. תשמע, ראית אותו? מביא עגבנייה מהמקרר, נותן לו עגבנייה, אומר, תודה רבה, אומר, תגיד, מה אתה חושב שאני צמחוני? תביא בחייך, תביא איזה סנדוויץ' איפה לדחוף את העגבנייה בפנים. שיהיה, תביא איזה 2 פרוסות לחג הקמצן, אתה כבר במדבר. אומר, נו, 2 פרוסות. הוא כבר במדבר, אומר, אתה כבר בפנים? אני מריח ריח של חביתה, אתה יכול לדחוף לי בפנים? תשים גם חסה, שהתוירו חסה על ממוילום של ישראל, שיהיה גם חסה בפנים. יובי, יוצא החוצה במבורת יוסף, יש לו 2 פרוסות, עם חסה, עם עגבנייה, עם טונה וביצה. ברוך השם, אגן זה בגט. עם מה הוא התחיל? מלח. קורטוב של מלח. הוא עומד בכניסה, מריבונו שם, תגיד, מה אתה רוצה שאני אעשה עם זה? מה? חיים? חיים, אני מבקש בספר, חיים, פרנסה. אז למה אתה על ההתחלה לא מבקש? איך אתה מתחיל? זוכרנו לחיים, תתחיל זוכרנו לחיים, מלך חופש בחיים, וכותפנו בספר, פרנוס אותו, ובגזר אותו, ושושו איזה נחומת, נזוכר ונקוצת. אתה מתחיל בהתחלה בחיים, אפילו לא חיים טובים, רק לנשום. אחר כך זה חיים לא מתוך בלון. בסוף זה נהיה בספר חיים. מה קרה? תשובה אחת. הוא הגיע למוידים אנחנו לוך. הוא הגיע להגיד מודים אנחנו לך, השם אלוקינו. אתה מודה על שחייתנו וקיימתנו, אתה מודה על ניסיך שבכל יום עמנו, ואתה מודה על נפלאותיך וטובותיך שבכל עת, ערב, בבוקר, בצהריים. אתה יודע להגיד תודה רבה. אומר הקדוש ברוך הוא, אם אתה יודע להגיד תודה רבה, אתה יודע להכיר טובה על מה שביקשת, על מה שקיבלת, אתה יכול לבקש בספר חיים ברוך ושלום. לפני שאתה אומר תודה רבה, אל תבקש יותר מקורטוב מלח. אתה יודע להגיד מוידים אנחנו לוך, אתה יכול אחרי זה לבקש הכל. בא בן אדם לעזרה, הוא מגיע ומביא ביקורים, הוא בא ועומד שם עם רימון אחד ותאנה אחת, 2 תאנים ושתי רימונים. הוא אומר, ריבונו של עולם, השקיפה ממעון קודשך מן השמיים, וברך את עמך את ישראל, מאיפה החוצפה הזאת? ריבונו של עולם, מי שיודע להכיר טובה, אתה מבטיח שאתה נותן לו. אז הבאתי לך, וזה מיקרו וידוי ביקורים ווידוי מייסרס. כי אם בן אדם יושב ורואה כמה הקדוש ברוך הוא נותן לו, זה מביא אותו לחשוב בהירור היצ'ובה, ריבונו של עולם, כמה נתת לי וכמה אני לא בסדר. זה מביא אותו לחשוב על וידוי מייסרס ווידוי ביקורים. הוא הבד מתחיל לחשוב, ריבונו של עולם, איפה אני ואיפה אתה, כמה אתה מיטיב איתי וכמה אני לא מיטיב איתך. זאת המחשבה שבן אדם מגיע אחרי שהוא מתוודא. אם אלה הם פני הדברים, נוכל בעזרת השם להבין משנה באבות, שתהיה ודאי חידוש לכל הציבור. המשנה באבות מביאה, 5 תלמידים היו לו לרבי יוחנן בן זכאי. לרבי יוחנן בן זכאי היו 5 תלמידים. האחד קראו לו רבי אליעזר בן הורקנוס, השני קראו לו רבי יהושע, השלישי קראו לו רבי יוסי הכהן, הרביעי קראו לו רבי שמעון בן נתנאל, והחמישי רבי אלעזר בן ערך. אמר להם רבי יוחנן בן זכאי, צאו ראו איזוהי דרך טובה שידבק בה אדם, לכו תבדקו. דרך אגב, כל אחד מהם אמר איך הוא התעלה ברוחניות. שאומר להם, צאו ראו, בתוך המשפטים שלהם יש את הסוד הרוחני של כל אחד מהם. אומר רבי לזר, עין טובה. רבי יהושע אומר, חבר טוב. רבי יוסי הכהן אומר, שכן טוב. רבי שמעון בן נתנאל אומר, הרואה את הנולד. רבי אלעזר בן ערך אומר, לב טוב. אמר להם, צאו ראו איזוהי דרך רעה שהתרחק ממנה האדם. רבי אליעזר אומר, עין רעה, ההפך מעין טובה. רבי יהושע שאמר, חבר טוב, אומר עכשיו חברה. רבי יוסי הכהן שאמר, שכן טוב, אומר עכשיו שכן רע. אני עובר מדלג אחד,
רבי לזר בן ערך שאמר לב טוב, אומר לב רע. רבי שמעון בן נתנאל שאמר, איזוהי דרך טובה שידבק באדם הרואה את הנולד, איזוהי דרך רעה שיתרחק ממנה אדם הלווה ואינו משלם. אם דרך טובה היא הרואה את הנולד, אז מה הדרך רעה? מי שלא רואה את הנולד. כולם זה הפך, חבר טוב חבר רע, עין טובה עין רע, הכל הפך. רבי שמעון בן נתנאל אומר, הרואה את הנולד, מה ההפך מזה? הלווה ואינו משלם. בא הגאון רב חיים שמואלביץ בספר שיחות שלו שנת תשל"ב, מאמר ל"ב, ושואל שאלה עצומה. אדם שלווה ואינו משלם, איך קוראים לו? רשע. חוץ מרשע אתם מכירים עוד שם? גנב, גזלן, כל התוארים שאתם רוצים בעולם, גם כפוי טובה. לא יברושו ולא ישלם, נאמר על אדם שלווה ולא משלם. הוא פשוט גנב. הוא בא אנשים אומר, סליחה, אני צריך 20,000 שקל לשלם דחוף מס הכנסה, תנו לי עד מחר, הבנק סגור. זה נותן 1,000, 2,000, 3,000, ככה אוסף 20,000, מגיע, נותן לכולם, משלם בבנק, ומחרת אומר לו, נו מוישה, איפה הכסף? תשכחו מזה, תורידו את זה ממעשר כספים. אתם מכירים את המשפט הזה? תורידו. הייתי פעם בזה שבע ברכות, אז אמר אותו בתחן ששיבח את החתן, הוא אמר לו, תשמע, אני מציע לך להקפיד על המנהגים של בית אבא. אבא שם נוהג בכל מיני הנהגות וחומרס. מנהג ישראל דינו, מנהג ישראל זה דין. יש לי ראיה, הוא אמר, ההלכה אומרת שמי שלוקח הלוואה חייב לשלם, והמנהג שלא משלמים, סימן שהמנהג קובע. כך הוא אמר שם. הוא אמר את זה בבדיחות, אני גם יודע למי הוא התכוון כשהוא אמר את זה. טוב, באה המשנה ואומרת, הלויבה ואינו משלם הוא ההפך מהרויס הנוילד. שואל הגאון רב חיים שמואלביץ, מי שלווה ואינו משלם הוא גנב, הוא גזלן, הוא רשע. ממתי פרקי אבות מדברים על הלכות? פרקי אבות זה מסכת מידות, מדברים על מידות של האדם. המשנה הזאת לא מדברת על הלכות, זו משנה שמדברת על מידות של האדם. לא יברושו, אדם שלווה ואינו משלם הוא גנב, מה זה קשור לכאן? אומר רב חיים שמואלביץ, מירדי כזר, תשמעו איזה רעיון גאוני. אומר רב חיים שמואלביץ, בוא אני אגיד לך מה פירוש הדבר. לא מדובר באחד שלקח הלוואה ולא משלם. הלויבה, אחד לווה ממישהו טובה, הוא גמר לעשות לו את הטובה, הוא לא יודע להכיר טובה על הטובה הזאת, הוא לא מוציא מהפה שלו תודה רבה, זה דבר ברור מאליו, כולם חייבים לו. הוא לא רואה, אומרים בעברית, אף אחד ממטר. עשית לו טובה, הוא לא מכיר בזה שעשית לו טובה. אומר לך רבי שמעון בן נתנאל, הרויס הנוילד, זה האדם שכל דבר יודע להכיר טובה. למה? כי הוא יזכה מכל אחד ירוץ לעשות לו טובה, כי הוא יודע להכיר טובה. אדם שלא מכיר טובה, אף אחד לא יעשה איתו טובה. מי צריך אותך? אתה לא יודע להכיר טובה, למה שיעשו לך טובה? למה שבן אדם ישרוף בשבילך רבע שעה, אפילו תודה רבה אתה לא יודע להגיד? עובד בן אדם באמצע רחוב עם שני קבלים, תראה, קבלים, נו, אתה צריך לעצור את האוטו, נכון? להריד אמרקס, לסובב את האוטו שהמכסה מנוע שלך יהיה בדיוק מול המשלו, לעשות, ואתה ממהר, חסד, נו, אתה הופך את האוטו, מסדר, הוא גומר, מדליק, תתניע, ברוך השם מותנע, מוריד את הקבלים, מוריד לך את המכסה מנוע, סע! סע? מה אמרת? סע. מה חשבת שאני אשאר פה עד שבוע הבא? מה אתה אומר לי סע? מה, אני לא יודע שאיר לי סוע? במקום סע, תגיד תודה! סע! זה המשפט. מחר הוא שוב פעם עומד שם עם הקבלים. נו, אני עובר שם עוד פעם. אני אבליע לו את האוטו? אני אדיק לו בישרים. להתראות. אדוני, אם אתה יודע להגיד תודה רבה, אני לא צריך את הצע שלך, גם לא את התודה רבה שלך. אבל אם אתה לא עיוור ראשו, אתה קיבלת טובה, תשלם, תגיד תודה רבה.
אומר רב חיים שמולביץ, אמר רבי שמעון בן נתנאל, אתה יודע מה זה? איזהו חוכם הרואה הנולד. צאו ראו איזו דרך טובה שידבק באדם. מה זה הרואה את הנולד? תדע להגיד תודה, אנשים יעשו לך טובות. תזדקק לאנשים יבואו, אתה יודע להכיר טובה. לא תדע להכיר טובה, מי יעשה לך? רבותיי, אנחנו נמצאים 13 יום לפני ראש השונה. מי מאיתנו לא רוצה שנה טובה? מי לא רוצה שנה מתוקה, תפוח בדבש, מלאה ברימונים, מלאה זכותנו כרימון, ראש לראש ולא לזנב, זכויות כמו גזר? מי לא רוצה? שיסורו הסרדינים, שלא יהיה שום דין, מי לא רוצה? ריבונו של עולם, אתה לפני שאתה מתחיל לבקש, ישבת פעם עם עצמך, לא מסדר התפילה של בוקר מנחה וערבית, אתה עם עצמך איזה לילה אחד ועשר בלילה, כולם הלכו לישון, אתה לבד בבית, יושב עם עצמך וחושב, ריבונו של עולם, 13 חודשים חלפו, ברוך השם, בכל חודש, ברוך השם, עברתי בשלום, לא רופא, לא קופת חולים, לא בית חולים, לא זונדה, אכלתי עם השיניים שלי, ברוך השם, אני מצחצח לבד את השיניים, ברוך השם, אני הולך על הרגליים שלי, ברוך השם, גמרתי, ברוך השם, רביתי נחת מהילדים שלי, ברוך השם וברוך השם וברוך השם. עמדת פעם להגיד לבד, בלי סדר התפילה, תודה רבה? אתה לא יבר ראשו ולא ישלם. אתה הולך לבקש עכשיו שנה חדשה, למה אתה לא תשלם בטובה? לא מסדר התפילה של אנשי כנסת הגדולה. אנשי כנסת הגדולה תקנו לך סדר של תפילה, אבל אתה מעצמך. אתה הולך עכשיו לבקש קבלים חדשים, אתה הולך לבקש חיים חדשים, ריבונו של עולם, תתניע לי מחדש את המנוע. אמרת פעם תודה רבה על ההתנאה הקודמת? עברת שנה, תארו לעצמכם, שנה 13 חודשים, שנה מעוברת. ידעת להגיד תודה רבה? עברה שנה. נשאר עוד 13 יום עד השנה החדשה. אומר הקדוש ברוך הוא, אל תהיה לוי בראשו. אדם שיודע להגיד תודה רבה על שני רימונים, עומד בבית המקדש ואומר, השקיפה וברך את עמך את ישראל. אומר הקדוש ברוך הוא, אם אתה יודע להכיר טובה על שני רימונים, אתה יכול לבקש השקיפה. אדם שיודע להגיד תודה רבה, הקדוש ברוך הוא רוצה לתת לו, מחפש לתת לו, לך כדאי לתת. אינני זז מכאן עד שתעשה את רחי היום, יוצאת בת קול ואומר לו, כן תזכה לשנה הבאה, כן מגיע לך, אתה מגיע לך. אם ככה רבותיי, נחזור בחזרה להשקיפה. כל השקיפה שהקדוש ברוך הוא משקיף, רק צרות צרורות יש. המלאכים משקיפים על סדום, הופכים את סדום. הקדוש ברוך הוא משקיף על מצרים, מניש את מצרים. עומד יהודי בציווי הקדוש ברוך הוא ואומר לקדוש ברוך הוא, השקיפה! תשקיף! למה השקיפה? תגיד, הבית משמיים. למה השקיפה? איי, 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 ראיתי רעיון נפלא בספר דודאי יעקב, תשמעו איזה גאונות. מה זה המילה השקיפה? למה אנחנו משתמשים במילה השקיפה? יש משקפיים, יש משקפת, ויש שיקופית, ויש משקוף. מלא בהשקיפה, השקיפה מלא. השקיפה פירוש הדבר, אם אני מתבונן בנהר ורואה את הדמות שלי בנהר, קוראים לזה חז"ל, פניו משתקפות בנהר. כשמשה רבינו שואל את הקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, אני בא לבני ישראל, אני הולך לגאול אותם, ישאלו אותי מה שמך, מה אומר עליהם? אומר לו הקדוש ברוך הוא שם שלא מופיע בתורה, רק פעם אחת, שלוש פעמים באותו פסוק אחרי פסוק. אהיה אשר אהיה, זה השם של הקדוש ברוך הוא, מקדשים את השם הזה לפני שכותבים אותו. זה שם אחד משמותיו של הקדוש ברוך הוא שאינם נמחקים. מה זה השם הזה? איזה שם זה? יש לנו שם של אדנות, יש שם הוויה, יש אלוקות, כל שם מבטא כוח. זה הכוח שלו כך, זה הכוח כך, זה גבורה, זה תפארת, זה שילוב. כל דבר מבטא משהו. איזה מין כוח זה? אהיה אשר אהיה. אומר הרמב"ן, אמר הקדוש ברוך הוא למוישה, תגיד להם לישראל, כשם שאתה הווה עמי, אני הווה עמך, זה השם. מה שאתה עושה, אני עושה איתך. אתה עושה חסד, אני עושה לך חסד. אתה עושה צרות, אני עושה לך צרות. אהיה אשר אהיה, כשם שאתה עושה, אני עושה. רבי חיים מוולוז'ין מביא על זה מדרש שאין לנו אותו, על הפסוק השם צילך על יד ימיניך. אומרים חז"ל, מה הצל הזה? אתה מוציא לו אצבע, מוציא לך אצבע.
הוצאת לו שני אצבעות, מוציא לך שני אצבעות, אף הקדוש ברוך הוא כן. השם צילך על יד ימיניך. מה אתה עושה, הקדוש ברוך הוא מחזיר לך. בצל אתה עושה אצבע, יוצאים שני אצבע, אצבע, שני אצבעות, שני אצבעות, הקדוש ברוך הוא אותו דבר. הקדוש ברוך הוא הולך להפוך את סדום. למה? מה קרה בסדום? מה עשו בסדום? אנשים טובים בסך הכל. בסך הכל אנשים טובים מאוד, גרו בשלום ובשלווה, עשירים עצומים. חז"ל אומרים, היו עוקרים צנון מן הערוגה, והיה יוצא עם הזקן של הצנון, היה יוצא איתו זהב. זהב, עשירים עצומים. הם היה להם בעיה שאת העיר שלהם, את המדינה שלהם שנקראת סדום, התקיפו אותה עניים בצורה שלא תאמן. עשירים, באו עניים, הם חוקקו חוק, לזרוק אותם מהעיר זה לא הומניטרי. אבל אם יש להם חוק, מותר להם להסתובב לעשות כסף, מותר לתת להם תרומות רק בצ'קים. רק בצ'קים, וכל אחד כותב על הצ'ק מי הבעל הבית של הצ'ק. זהו. כלל נוסף, אסור למכור להם מזון ואסור לתת להם מזון. נו, בן אדם בא, נותנים לו צ'ק. אם חתמו על הצ'ק או לא, אני לא יודע. אבל נתנו לו צ'ק, יש כאלה שלא חותמים, אומרים זה מתן בסתר. לא חותמים. לא רוצים שידעו מי התורם. או שאומרים זה בטוח, מקיימים בזה מצווה. שבתנו, עשר בשביל שתתעשר. זה בטוח חוזר. אם אני לא חותם, זה בטוח חוזר. טוב. נתנו צ'קים, חתמו, השם, לא, לא יודע. נתנו צ'קים. היה אסור לתת להם אוכל. מה היו עושים העניים? היו מביאים איתם רוגטקות. אתם יודעים מה זה רוגטקות? אתם לא יודעים. אתם אנשים... ציפורים. או, ציפורים, בדיוק. זה שרוצים להוריד ציפור מהעץ, לוקחים עץ וכזה, מותחים בו גומי, טק, מורידים איתו ציפורים. פעם זה היה מאוד נפוץ רוגטקה. היו משתמשים בזה לתפוס ציפורים. הם הביאו איתם רוגטקות, היות לא נתנו להם אוכל. טק, היו מושכים, מורידים ציפור, הורידו יונה, גפורים יש בשפע, גפורים אין בעיה לקנות בסופר. קנו גפורים, עשו שיפוד על האש, ואכלו. יופי, גויים, הם לא צריכים לשחוט. אוכלים ככה, אוכלים. או מקסימום, תאילנדים, חתולות, לא חסר מה לאכול. מה עשו בסדום? אומר המדרש, הורידו את כל העצים מהעיר, קרטו את כל העצים, שלא יהיה עץ אחד, אם אין עצים לא באים יונים. אומר הנוב, כתוב בספר איוב, עית לא נראה בסדום. שום עוף, אפילו עית לא ראו בסדום. אין ציפורים. למה רצו להרוג? אם אין עצים, אין להם מה לבוא. אנשים ככה התעללו בעניים. הייתה אישה אחת, פלוטית שמה, ביתו של לוט, היה עני אחד, שראו שהעני הזה שורד יותר מדי ימים. הסטטיסטיקה הייתה אומרת, 3-4 ימים, כל אחד מהעניים היה נופל מת. היה נופל מת, מוצאים לו מהכיסים, לוקחים את הצ'קים, מפנים, לחמים לכל אחד את הצ'קים בתיבת הדואר. בחזרה. היה פינוי, פינו אותם ונגמר. אני אחד אמרו זה שורד כבר איזה 5 ימים, לא יכול להיות. אוכל אין, ציפורים אין, מאיפה הוא חי? יש להם מקור. הביאו את השבק, עוקבים אחרי כל אחד. פתאום ראו שהבת של לוט באה לשאוב מים, עושה איתו צ'נג', נותנת לו לאכול, לוקחת את הקט שלו, מביאה לו סנדוויצ'ים עם שתייה. הנה, הנה זאת אשמה במצב הקשה של סדום. נותנת סנדוויצ'ים לעניים. מה עשו איתה? עשו לה ראש השנה, מרחו אותה בדבש ושמו אותה על הבוידן, על ראש החומה. הגיעו מיליוני דבורים, אכלו אותה, עקצו אותה עד שמתה. מה זה מתה? בצעקות נוראות, הכצעקתה, הכצעקתה באה אליי, עשו קלה. הקדוש ברוך הוא שומע כצעקתה, צעקתה של אותה ריבה שנתנה אוכל לעני. תגידו, משוגעים אתם? אין לכם מה לעשות, רוצים להרוג אותה? יש כדורים בשביל זה. לקחת אישה, למרוח אותה בדבש, לשים אותה על הבוידם, על ראש החומה שיבוא מיליוני דברים. מה מונח כאן? מה השיגאון? אומרים רבותינו, תשמעו, זה לא שיגאון. אנשי סדום ההומניטריים רצו להסביר לגברת בהסבר למה אסור לתת צדקה לעני. למה? העניים יש להם טבע. אם אתה נותן להם אצבע, הם אוכלים את כל היד. אם הם באים אחד, באה כל המשפחה. וככה זה. ההצלחה שלהם, אם הם פותחים יד אחת לצדקה, אחרי שבוע הם מוצאים עוד יד.
כי אם סניף אחד הולך, מיד מותחים פה עוד סניף. זה הדרך שלהם. העניים האלה באים אחד, כל המשפחה באה. אם עני אחד יבוא פעם אחת בשבוע, זה לא נורא. שני עניים בשבועיים גם לא נורא. נחזיק מעמד. הבעיה שהעניים האלה באים, הם באים אחריהם 50. כל טקסי מגיע עם 5 שנוררים, עם דרייבר, שאומר להם, רבותיי, פה זה נותן 18, הכנסת קלה, 19 ליתומים, 42 למישהו שיש בעיות בלב. הם יודעים להגיד לכל אחד כמה הוא נותן. אז תתחלקו, כל אחד יבוא עם איזה ברוך אחר, תוציאו מספיק כסף. באו ואמרו לגברת פלוטית, אנחנו לא נגד צדקה, אבל אם אחד יבוא עוד אחד ועוד אחד ועוד אחד ירוקנו אותם, אז מה הדרך? בואי תלמדי. הקיצה אחת של דבורה לא קורה כלום. מורחים יוד וזה עובר. הבעיה שאם באים הרבה דבורים, הם יכולים להרוג אותך. אז בואי תראי מה קורה לבן אדם שעוקצים אותו הרבה דבורים, ככה נסביר לה, תביני מה זה מושג של אדם שנותן יותר מדי צדקה. זה סדום. בא הקדוש ברוך הוא, וישקף על פני סדום, המלאכים משקיפים על סדום. למה המלאכים משקיפים על סדום? מה יש בסדום? הם רואים את סדום, הנביא כותב, בסדום יש רק אבון אחד. ויד אני ואביון לא החזיקה, אומר הנביא יחזקאל. הם לא נתנו צדקה לעניים. למה? הם פחדו שיגמר להם הכסף. כותב הקליוקור, הרביתו של נקדימון בן גוריון אמרה לרבי יוחנן בן זכאי, מצדקה לא נהיים עניים. ככל שתיתן יותר צדקה, ככה הכסף שלך יותר יחזיק מעמד. שאל אותה רבי יוחנן בן זכאי, איפה הכסף של אבא שלך? אבא שלך נקדימון בן גוריון, אחד מעשירי ירושלים, ואת מלקטת שעורים מבין גללי בהמתם של ערבים? מה זה? אמר לה, אבא שלי איבד את כל כספו. למה? צדקה נתן. היא לא ניסתה להתחמק. היא אמרה, תשמע, אבא, כדבאי למיבד לא יובד. לאבא היה הרבה כסף לתת. כמו שהוא צריך לתת, הוא לא נתן. היא לא מרחה ואומרת, אבא השקיע בבורסה, שם ב... אני יודע מי, מן רב 5, וזה נפל. נו, מה? לא, אבא לא נתן צדקה כמו שהוא צריך, לכן הפסיד הכסף. משל משלו בירושלים. מה המשל שמשלו? מלח ממון חסר. אדם רוצה שהממון שלו ישתמר, יש רק דרך אחת. אם הוא ישים את הכסף שלו לצדקה, הכסף שלו ישמר. מלח ממון חסר. אומר הקדוש ברוך הוא, ברגע שהוא בא להעניש את סדום, הוא עשה לסדום שיקוף. הוא עשה שיקוף לסדום. סדום, בוא נראה מה עושים. אנחנו נשקיף מלמעלה, נראה מה עושים, וכשם שאתה הווה עמי, אני הווה עמך. מה שאתה עושה, אני עושה לך. אתה לא נותן מלח, אתה לא נותן צדקה שנקרא מלח ממון חסר, לכן גופרית במלח שרפה כל ארצה. הקדוש ברוך הוא ממטיר מן השמיים אש וגופרית. למה? אתם לא נותנים, כי אתם רוצים לשמר את הכסף שלכם. אתם לא מפרישים צדקה כי הוא מלח, אז תקבלו מן השמיים. עומד בן אדם בבית המקדש אחרי שהוא נתן תרומה ומעשר, ומעשר ראשון ומעשר עני, ואומר ריבונו של עולם, שם כשהשקפת, כשהשקפת שם בסדום, זה היה יד עני ואביון לא החזיקה, עשית לזה שיקוף, כמו שהם היו רעים ככה הבאת עליהם מלח. אז ריבונו של עולם, תשקיף עלינו, באותו שיקוף שעשית בסדום, אנחנו נותנים צדקה, לעני, לגר, ליתום, לאלמנה, ללוי, נתנו הכל, גם ביקורים הבאנו. השקיפה ממון קודשך, תעשה שיקוף וברך את עמך את ישראל. כוח הצדקה של תשובו ותפילו וצדוקו מעביר עם עשרו יגזירה. ממילא נוכל להבין את היסוד הנפלא שבן אדם גומר להביא את התרומות. מה הוא אומר? השקיפה ממון קודשך וברך את ישראל. אדם רוצה להגיע לראש השונה, אדם רוצה להיכתב בספרם של צדיקים גמורים לשנת גאולה וישועה. מה הדרך? תודה לקדוש ברוך הוא על מה שקיבלת עד עכשיו, ועכשיו תבקש השקיפה ממועין קודשכו מן השומיים וברך את עמך את ישראל. תן צדקה, פתח את ידך לעני, וכך נזכה כולנו להיכתב ולהיכתב בספרו של צדיקים גמורים עומד ועומד. המחל המלאכה שאומר אתה כדוב החוזקות ישראל לפיקר בעלם תורה המצוות, שנאמר, אז נחופץ למעציד כו ידי תוירו וידיו.